שלום, אנחנו מתחילים את היום במודה אני, בברכות השחר, מודים על השמש, מודים על כל כוס מים ששותים, על תפוח, כי יש מצווה להודות, להודות על כל דבר. כך כותב הארי, כותב את זה בשער רוח הקודש, רוח הקודש? מי מחכה לרוח הקודש? אבל הוא כותב שם, רבי חיים ויטל, אמר לי מורי, דע לך שאם אתה רוצה לזכות לחיבור, כן, קשר לקדוש ברוך הוא, רוח הקודש, העיקר זה לכוון בברכות. כמה פשוט. כי כשאתה מכוון לברכות, אתה שם לב שמלוא כל הארץ כבודו. אז תרשו לי להציע לכם כמה עצות שלא ראיתי כתוב בשום מקום, אבל זה נראה לי ממש פשט. אם באמת אנחנו רוצים לברך על כל דבר, כשאתה נוסע במכונית, אתה צריך להודות. תשמע, לפני כן, לפני 100 שנה נסעו סוס ועגלה. זה חתיכת סיפור. אני נוסע מצפת לירושלים. אם הייתי נוסע בסוס ועגלה, זה יכול לקחת אולי שבוע. ככה זה לוקח שעתיים וקצת. ויש לי גם מזגן, יש לי גם מזגן בבית. ופעם בשביל לחמם את הבית הייתי צריך לחטוב עצים ופיח וישן וסריטות אולי, ועכשיו זה רק לחיצת כפתור. לא צריך לומר תודה? ברור שצריך לומר תודה. על נעליים אנחנו אומרים תודה, למרות שזה מעשה ידי אדם, כי הקדוש ברוך הוא נתן את החוכמה לנו כדי לייצר נעליים, ואתה אומר שעשה לי כל צורכי. אז מזגן? מכונית? טלפון? מים זורמים בברז. יש לי מין תחושה כזאת שאם זה היה בזמן חז"ל, היו מברכים איזה ברכה. אבל באמת, יש לך חשמל. זה טבעי, כבוד הרב, מה אתה מתלהב מחשמל? אני רוצה להתלהב מכל דבר. אני רוצה להתלהב מכל דבר שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, וכל היום להיות בהתלהבות. אולי זה המצווה של לאהוב את השם? אולי זה חלק מהמצווה של דבקות בהשם, שאנחנו רואים בכל דבר את ברכתו, את אהבתו, את החיבוק שלו, את האהבה הגדולה שלו. כן, כדאי. כדאי אם אנחנו באמת רוצים לעמוד מאחרי המילים, קדוש, קדוש, קדוש השם צבאות, מלוא כל הארץ, יש לו הרבה צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. כן, זה המשפט שאותו שומע ישעיהו מפי המלאכים, שרפים עומדים ממעלו, הוא שומע אותם אומרים את המשפט הזה, וזה המשפט שכל אחד מאיתנו אומר, בתפילה, וחוזר על זה, ויוצר, ובלציון, כי זה כנראה מאוד חשוב שנהיה בתודעה הזאת, בתודעה של מלוא כל הארץ כבודו. ברכות, כמו שאתם יודעים, כולכם, הן בהתארות הדלקתה, מצוות הסמד הרבנן. מצווה אחת יש מהתורה, ואכלת ושבעת וברכת, שהיא מצוות עשה מהתורה, אבל כל השאר זה רק רמזים, וכל השאר זה מאיתנו, בהתלהבות שלנו, בחידוש של חז"ל. כשאנחנו מלאים במצוות האלה, אז זוכים. ואני אספר לכם, למה אני כל כך הרבה מדבר על המצווה הזאת? כי כשהייתי ילד, אבא עליו השלום, היה לוקח אותנו, תדיר, לדוד שלו, ראש ישיבה, ישיבת פורת יוסף, הרב יהודה צדקה עליו השלום, שהוא, מהיותנו ילדים שזוכרים את עצמנו, היה מרגיל אותנו בברכות, באהבה לברכות, בלברך נכון, בלא לחטוף את הברכות, ולשים לב לברכות. ולימים, שמעתי שזה היה הנוהג שלו עם כל תלמידיו. למה? כי זה הפסוק, ואתה, מה השם הלוקח השואל מעמך? חכמנו אמרו, מה? מאה? זה לא הפשט, אבל זה הכי פשט. כי איך זוכים לראות את השם, וממילא לירוא מהשם, ולאהוב את השם? כשאתה מברך על כל דבר, כל מה ש... סביבך, אתה מכיר, אתה רואה שזה הוא, ואתה אומר תודה.
אז אתה זוכה לאהבת השם, ליראת השם, לדבקות. וזה מה שתיקן דוד המלך. דוד המלך אמר, מה זה בית מקדש? זה הבית? זה התודעה שמגיעה דרך הבית. וזכה להכין את כל התשתיות הרוחניות והפיזיות לבית המקדש. זה המאה ברכות. אז זה בידיים שלנו. וזה מה שצריך לעשות כדי להכין את הבית השלישי. ולוואי נזכה. האמת היא זה בידינו. שהקדוש ברוך הוא יזכנו באמת לעשות את העבודה הרוחנית הזאת מכל הלב, מכל הנשמה, כל יום, כל היום. אמן ואמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.